הבור האחרון, שם היה כל המשפחה שלי. Au moment où on a ouvert la dernière fosse, j'ai reconnu toute ma famille. Quel membre de sa famille as-tu reconnu? מי מן המשפחה שלך הכרת? אמרתי, אמא, האחיות, 3 אחיות עם ילדים היו שם. Maman et mes sœurs, 3 sœurs avec leurs enfants. Elles étaient toutes là-bas. Comment est-ce qu'il a pu les reconnaître? ואיך הכרת אותם? הם היו במצב טוב, הם היו באדמה 4 חודשים, זה היה זמן חורף, ככה לפי, כאילו לפעמים, חוץ מזה לפי הבגדים, הכרתי ככה. Comme ils étaient restés dans la terre pendant 4 mois et que c'était l'hiver, ils étaient en assez bon état de conservation. Alors je les ai reconnus à leur visage et puis aussi leurs vêtements. Ils avaient été créés relativement récemment. זאת אומרת שנהרגו תקופה קצרה לפני זה. כן. Oui. Et c'était la dernière fosse. זה היה הבור האחרון. כן. Oui. C'est-à-dire que les nazis leur avaient fait ouvrir les fosses selon un plan précis. Ils avaient commencé par les plus anciennes. זאת אומרת שהנאצים ביקשו מכם לפתוח את הבורות לפי תוכנית מסוימת, להתחיל נגיד מהבורות הישנות יותר? כן. Oui. זה היה מהבורים האחרונים. הראשונים, זה היה בור, איפה היו 24,000 איש. זה היה מזמן, מה קראו חפונס לפני הגטו, אנשים הרגו. עכשיו מהגטו השני, זה היה מהזמן הראשון. Les dernières fosses étaient les plus récentes et on avait commencé par les plus anciennes, celles du premier ghetto. Dans la première fosse, il y avait 24 000 cadavres. מה שהיית חופר יותר עמוק, ראית שהגופות היו לחוצים בפלטה. Plus on creusait vers le fond et plus les corps étaient plats, c'était pratiquement une tranche plate. גוף, שהיית לוקח אותו, הוא היה כולו מתפורר. Lorsqu'on essayait de saisir le corps, il s'effritait complètement, c'était impossible de le prendre. בהתחלה כשפתחו את העבורות לא נתנו לנו לעבוד עם מכשירים, הם אמרו תתרגלו, תעבדו בידיים. Quand on nous a forcé à ouvrir les fosses, on nous a interdit d'utiliser des instruments, on nous a dit qu'il faut que vous vous habituiez à cela, à travailler avec les mains. Au début, ils avaient commencé avec les mains. בהתחלה עם הידיים. כשניגשנו לבורות ופתחו וראינו את הקדושים, אז אנחנו התפרצנו ונשברנו, והם במקלות נתנו לנו מכות רצח, בלי רחמים. ואמרו לנו לעבוד, יומיים ככה עבדו בלי שום מכשיר, עם רצף של מכות. Au début, quand on a ouvert les fosses, on n'a pas pu se retenir, on a absolument tous éclaté en sanglots. Mais alors les Allemands se sont approchés de nous, ils nous ont donné des coups à nous tuer, ils nous ont forcés à travailler à un rythme dément pendant 2 jours avec des coups sans arrêt et sans instrument. Donc tous éclatés en sanglots. כולם התפרצתם מבך. אני רוצה להוסיף, והוא הדגיש שלא נגיד קורבן ושלא נגיד מת, הם אמרו לנו זה שייסדרק או שזה בדיוק דומה כמו בול עץ, אין בזה שום חשיבות. Les Allemands avaient même ajouté qu'il était interdit d'employer le mot mort ou le mot victime, que c'était exactement comme un billot de bois, que c'était de la merde, que ça n'avait absolument aucune importance. C'était rien. מי אומר זה גוף, מת, זה קרבן, קיבל מכות. Celui qui disait le mot mort ou victime recevait des coups. הגרמנים אמרו זה פיגורן אלה בובות.
Les Allemands nous imposaient de dire concernant les cordes qu'il s'agissait de figuren, c'est-à-dire de marionnettes, de poupées, ou de schmattes, c'est-à-dire de chiffons. Est-ce qu'on leur avait dit, quand ils ont commencé, combien il y avait de figuren? האם בהתחלה אמרו לכם כמה פיגורים היו בכל הבורות האלה? ראש הגסטאפו בווילנה אמר לנו שוכבים כאן 90,000 אנשים ואנחנו צריכים שלא יישאר סימנים שפה היו הרוגים. Le chef de la Gestapo de Vilna nous a dit qu'il y a 90 000 personnes couchées là et il faut absolument qu'il n'en reste plus aucune trace. Es war Ende November.